התעוררתי השכם בבוקר, פתחתי את הרדיו, הקריין הודיע יש שלום, אמרתי זה ודאי חלום. אך הקריין המשיך והוסיף שהצדדים הגיעו למסקנה, מוטב להשקיע את כל המאמצים בבניין וביצירה. לא זה לא חלום, השלום כבר בליבנו, רק לפקוח את העיניים ולראות שהוא קיים. לא זה לא חלום, הברירה היא בידינו, רק לפתוח את הראש ולפנות מקום לאור. אחרי שנים של ניכור, של פחד שלא נדע, הצדדים השונים החליטו לנסות קצת הבנה. אחרי שנים של כאב ויגון, אלימות ויסורים, הצדדים יחדיו ראו שכולנו אנשים. לא זה לא שלום כבר בליבנו, רק לפקוח את העיניים ולראות שהוא קיים. לא זה לא חלום, הברירה היא בידינו, רק לפתוח את הראש ולפנות מקום לאור. יש משמעות, יש עניין, החיים האלה שניתנו לי, הם לא ניתנו לי לחינם. יש אתגרים, יש מטרות, יש יופי, יש אהבה, מהקיר אז חייך אליי הרצל, אם תרצו